מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלנו במיינקראפט. אני הולך לנסות שזה יהיה הארדקור. יאללה בוא נתחיל. מים. איך היום שלכם? אולי אל הערוץ חברים שלי הוא כבר עשה כמה סרטונים ואתם רואים זה יונתן העקרון שלי. יאללה נתחיל. אם יש לכם שאלות על מה אני עושה וטיפים, בבקשה תרשמו בתגובות ואני אענה לכם כנראה על השאלות בסרטון הבא. טוב, מה אתם אומרים? נראה לי עכשיו נלך לחפש וילג'. עכשיו, יאללה, עוצבים עץ, כמו שאתם יודעים, עץ זה דבר חשוב למשחק מיינקראפט להתחלה. זה הולך להיות סרטון יחסית מהר, אני מצטער, אבל הסרטון הבא יהיה יותר ארוך. ואני אשאר בול איפה שהייתי, אני לא יכולה לעשות כמו שכל הפרופקטים עושים משהו מאחורי המצלמה, הולך להיות כלום אדטי, וזה הולך לקרות מה שאתם רואים, הולך לקרות. אני פשוט הייתי בטוח איך לעשות הארדקור. בגלל שאני רוצה אולי להוסיף כמה חברים, אז עשיתי עם אם הם רוצים לעשות חברים, אני אעשה מאוד ענק מאוד. בוא נחפש וילג' בוא נכין קריפטינג טייבל. בום. 2 פיקקס. אופסי. וגרזן. וגם מיטה שיהיה עליי את... חבר'ה, בסוף אם אתם הולכים מול הדרקון, קחו איתכם הרבה מיטות. זה יעזור לכם להרוג אותו פשוט. כמו שבנדר אתם מפוצצים מיטות, אז זה עושה פשוט אותו דבר מהר. טוב יאללה, נחצוב סתום. רגע, למה לא נחזור להתחלה? יש שם מערה גדולה וטובה. חבר'ה, רק אומר, אם אתם מחפשים את המודפק שיש לי, לראות בצערות, בחושך, אז קוראים לזה אופטיפיין. תורידו את זה, עוד תנסו להוריד סטודי, ניסיתי. זה לא עבד לי כל כך. מערות מתחת המים יש להם הרבה לוט. אז בואו רגע נחצוב קצת עץ קנה. לדלתות. שים קרפטינג. יאללה דלתות. וואי, שכחתי להביא לקחת סטור. 1, 2, 3, 4, 5. אם אתם רוצים אולי לראות עוד משחקים, מה שתגידו. שמעו בתגובות
אולי אם המשחק כנראה לא יעלה כסף, אז כנראה אני אשחק, אם הוא לשני אנשים, אני אשחק עם חבר שלי שהוא עושה כמה סרטונים כבר. ועכשיו גרזן. יאללה, בואו למערה מתחת למים. דלתות, יאללה. וואי. וואי. רואים כמה פחם יש כאן באזור אחד. וואו. אם אתם ידעתם שזה הגיוני, תרשמו בתגובות. מעניין אותי. רגע, נפתח את הדלת. נו, יש. כמו שאתם יודעים, פחם זה דבר פחים. אם אין לכם, זה פשוט יהיה לכם יותר... זה בלתי אפשרי לשחק את המשחק, לא בלתי אפשרי, אבל זה יהיה קשה מאוד. לא. טוב, רגע, עדיין שיש לי אוויר, אני אחצוב את הפחם. פחם שווה. בום ובום. יאללה. 22 פחם מאזור אחד. וואי, זה הרבה. נו, לא. לא. אוויר. אני צריך אוכל. רגע, יש לי בלוקים אחרים. רגע. זה צריך עוד בלוק. זה כן יכול להשתמש קצת בווד. אז אני אשים דלת. אז אנחנו נחצוב את הבלוק ווד הזה. יש כאן אוויר, וואו. לא ציפיתי. פחם. עוד דבר שלא ציפיתי. טוב, רגע, אני חייב לחמם לי אוכל. רגע, crafting table הזה. בום. לקפות, לרדת, שים בלוק, לתת לי מים לרדת. בינתיים נחצוב את הפחם שפה. חבר'ה, אני מנסה שזה יהיה סרטון של 10 דקות לפחות. וזה הולך להיות הסרטון הראשון שלי לבד. איירון, יש! כמה איירון? 8, יש. ובשר, אוכל. חבר'ה, אם אתם שואלים מה זה, אני לא זוכר איך קיבלתי, אבל אני אנסה להראות לכם, אני אזכור. רגע, בואו נלך. אופטינס.
אני מאמין פה אתם לוחצים. רגע. חבר'ה, אז אתם הולכים פה, Options, לוחצים על זה, ומתחילים את זה אני מאמין. לא נראה לי. טוב, הנה, show subtitles. אתם לוחצים אז Options, Accessibility וזה. ואז מראה, ועכשיו בוא נכון זה נראה מוזר מפה ואז שאתה הולך למים? זה רק ככה. וואי. 2 ונוסיף עוד אחד את זה. ופיקט. יאללה. איפה הקרפט אבל הנה. איירון פיקט. רגע וואי. איזה מביא. אין לי מקלות. אין לי מקלות. 2 עכשיו אני אעשה נחרת. אם אתם מעדיפים גרזן, סבבה. אני אעדיף חרב כי יותר קל. אחרי זה אני אחמם את זה. זהו, ואז אני אשבור את הפרנס. רגע, בוא נלך לחצוב קצת. שם לא צריך. אביא אבל כן. הנה. אוקיי, נחצוב אותך. ואותך. חבר'ה. אל תשכחו לקחת את הבלוגים שלכם. את הכל. זה סתם בזבוז שהבאת אוטומט. אז זה מראה שהייתם פה, אבל... לילה. אבל נלך לישון. בוקר טוב. אתה בטח? אוקיי, אני צריך קצת אוכל. מה? איזה מוזר זה היה? וואי. הכבישים לא תוקפים בבוקר שזה טוב. מה? ריפרים? כן. למה הם קיימים? טוב, נחפש וילג'. כבשה, אוכל. מרה. טוב חבר'ה, אני עוד פעם כן מצטערת. זה קצר. נראה לי אני אתן אותו פה. אכפת לך לזוז?
זה לצערי הסרטון, אני מקווה שנהנתם ושיהיה לכם יום טוב. ביי.